שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו אל להיות מנויים ביוטיוב. וחוץ מזה, שלום לך הרב הפרופסור אליהו זיני. ולפני שנתחיל בשיחתנו, פרסומת אחת בלבד. בעל עסק רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. שמע, אני רוצה לדון בעניינים שקשורים בצד הפילוסופי של האיש הגדול הזה. וזה צד שפחות מוכר להמונים, הוא גם, אני לא יודע, אני גדלתי על ברכי זה שהוא גם לא היה מעוניין לחשוף את הצדדים הפילוסופיים, התיאולוגיים, המעמיקים, אני לא בטוח שאתה חושב ככה. קודם כל, היד החזקה, למי שרבים חושבים שזה ספר הלכה, נקודה שלום, וזה נגמר העניין. ואילו הדור של המאה ה-20, זה התחיל כבר קודם לכן, אבל בוא נאמר, בראש ובראשונה, הפרופסור הרב סולובייצ'יק, העמיד וחקר והעמיק לחקור את הפילוסופיה שביות בתוך היד החזקה. וכמובן, הספר הפילוסופי הגדול שלו, המורה נבוכים, וכמובן, אגרותיו, שמי שמכיר את האגרות יודע כמה הם רבודים, האגרות רבודות בהגות מעמיקה ביותר, כאשר הוא דן בשאלות חברתיות שונות או אנושיות שונות. אתה רוצה להגיב לזה? כן, בוודאי. אני רוצה דווקא כהמשך לשיחתנו פעם להסביר שלצערנו, ואני לא אומר את זה מטעמים גזעניים, יש אי הבנה של החשיבה הספרדית. ואני מסביר. האנשים, כל הקוראים את מורה הנבוכים כמעט, חוץ מחריגים, רואים בו ספר פילוסופי במובן הקלאסי של המונח הזה, מתקופת הביניים או אפילו קדומה יותר. כאשר זה לא נכון, זה לא ספר פילוסופי רגיל, זה ספר פילוסופי שהייתי קורא לו פילוסופי בדרבד. ספר פילוסופי של כל פילוסוף שבעולם, יהודי הוא המבדיל גוי, בא להציג בפני הקורא את תפיסת עולמו של האדם. הרמב״ם לא בא להציג תפיסת עולמו, הוא בא להוכיח, לבסס ולאשר את תפיסת עולמה של התורה, שהוא קורא לה באופן מפורש כמה וכמה פעמים, תורת האמת, שהיא תורת האמת היחידה, והיא תורתו של משה רבנו. לכן אין כאן הצגת תפיסת עולם אישית פילוסופית, אלא הפרשנות של התורה שבאה לבסס פילוסופית את הצהרותיה או דרישותיה של התורה. לכן הוא לא מתחיל בפילוסופיה אלא רק מסיים בפילוסופיה. כידוע יש הרבה אנשים שתורים במה שנמסר בשם הרמב״ם בספר המצוות, ובעקיפין אתה רמזת לכך שהרמב״ם אומר שיש מצווה להאמין. לא נכון, הרמב״ם אומר יש מצווה לדעת, וידירה איננה אמונה. ידירה פירושו של דבר הוא בירור רציונלי של האמונה, ביסוס רציונלי של האמונה לאחר שהאמונה כבר קיימת. והדבר הזה נכתב בצורה מפורשת בדרך השם של הרמח"ל, שכיוון שידע את הבעייתיות בקריאה של התרגום הלא נכון של רבי שמואל בן תיבון, אמר צריך להאמין ולדעת. הכוונה היהודי צריך קודם כל להאמין, ואחר כך את האמונה הזאת לבסס על ידירה, על ניתוח, על ההשגה רציונלית או אחרת, ולבסס את זה שכלית. זה נקרא דעת, זה משהו אחר לחלוטין. והרמב״ם במורה הנבוכים לא מציג עמדה פילוסופית, אלא מוכיח, מאשש פילוסופית את כל קבירותיה של התורה ושל חז"ל. ואנשים לא שמו לב לנקודה מאוד מעניינת. בכל הציטטות של הרמב״ם, והדבר הזה מאוד מאוד אופייני דווקא לחכם, הוא מצטט עשרות פילוסופים ואנשי מדע בכל הדורות. לא יהודי. כמה יהודים הוא מצטט? אולי שלושה. רבי עקיבא, אונקלוס, יונתן בן רוזיאל, וזה הכל. ריבונו של עולם, ואין שום חכם אחר? לא. הרמב״ם כנראה כתב את זה בשבוע כמו השבוע שלנו. זה פרשת פנחס.
בשבוע שקראנו אתמול שיחה, פרשת בלק, התכוונתי. שתי הפרשיות המרכזיות ביותר של התורה, אחת זה פרשת יתרו, שבה יש התגלות אלהית מיוחדת חד פעמית בהיסטוריה, והפרשה השנייה, הלא פחות חשובה, זה זו שקראנו אתמול פרשת בלק, איפה שיש קבירה על מהות עם ישראל, עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. אבל המדהים הוא ששתי הפרשיות האלו נושאות שמות של גויים. אז אני תמיד שאלתי אנשים, למה כשבוכו את שתי הפרשיות המרכזיות של התורה, הוא מסר אותם בשם שני גויים? אז התשובה היא פשוטה, אני מסביר. אם היה אומר את זה בשם משה רבנו רבי עקיבא, והכל היו אומרים עוד רבנים. אבל הוא אמר את זה בשם פרופסור יתרו ופרופסור בלעם, זה בוודאי אצל היהודים מתקבל ללא ויכוח. הרמב״ם נהג באותה שיטה במורה נבוכים. הוא אומר כל אמת תורנית בשם נוכרים, וזה עובר אצל היהודים. אבל מי שמעיין היטב, בכל מקום שהוא מאשש רמדה של גויים, הוא מסיים בדרך כלל, וכן אמרו רבותינו. והוא מציין את המקור בהמשך. מי שהעיר כך איננו אני, אלא הרב פרופסור בנדיק זיכרונו לברכה, שהיה תלמיד חכם ואחד מגדולי חוקרי הרמב״ם בדורות האחרונים, הוא העיר כבר על כך הרבה פעמים. לכן אסור להסתכל על מורה הנבוכים כספר פילוסופיה, אלא הוא ספר של התמודדות עם המשכילים הספרדים בתקופתו של הרמב״ם, שרכשו השכלה כללית אנושית, הושפרו מההשכלה הזאת, והיה צריך לתת להם מרנה או לשאלותיהם או להשגותיהם, ולכן הוא תמיד מתייחס לטענות שלהם. וחוקרי המדעי היהדות שאינם מבינים שחכם ספרדי לא לומד השכלה כללית כדי להתבסס עליה, אלא דווקא כדי לתת מרנה לציבור הרחב, והרמב״ם אמר את זה דווקא באחת התשובות. כאשר חכמי לונל דרום פרובנס שאלו אותו למה הקדיש כל כך הרבה זמן למדעים, פילוסופיה וכדומה, הוא השיב בצורה שירית יפה מאוד. מבטן ימי התורה ידעתני, ובצרם את צמר רחם הקדשתני, נביא לגויים נתנתני, ויאייר את אהבי ואשת נעורי. ואף גם זו נשים נוכריות, עמוניות, מואביות, צידוניות, חיתיות, נעשו לצרות, אבל השם יודע, כשלא נלקחו מתחילה להיות לה לרקחות ולטבחות ולופות, להראות העמים והשרים את יופיה. זה הגישה של חכם ספרדי שלא מפחד להיכנס לכל התרבות הכללית, אבל כל זה כדי להגן על התורה, וזה ההבדל. לכן אי אפשר לכנות את זה פילוסופיה, אפשר לכנות את זה מסמך בעל אופי פילוסופי ולא מעבר לכך, לשם הגנה על התורה, וככה הוא מציג את זה. וואו, עשית חתיכת מסע, כדרכך בקודש, הייתי אומר. שמע, הרב זיני, שלל שאלות גחו בתוכי לנוכח דבריך. אני רוצה להתחיל איתך באופן אישי. אתה שוב ושוב מדבר על, הייתי מכנס עוד כך, שאתה המוהיקן האחרון, אתה הרב הספרדי האחרון, או מהאחרונים, בוא נאמר ככה. כשרבים, גם מבין הספרדים, כבר הפכו להיות רבנים אשכנזיים. אני רוצה להתחיל עם נקודה, ואנחנו מן הסתם נחזור לנקודה הזו שוב ושוב, כי היא מרכזית בתודעתך בעידן הזה שלנו. דיברת על לימוד החוכמה, החוכמה הכללית, כדי להכיר אותה ולהתמודד איתה, ולא להתבסס עליה. אני רוצה לשאול אותך, כשאתה למדת פיזיקה, כשאתה למדת מתמטיקה, תרם היותך דוקטור, תרם היותך פרופסור בטכניון, שלמדת, לא למדת מתוך הסקרנות העצומה לידע את המדעים עצמם ולידע את הטבע שאתה רואה בו משמעות דתית, אבל לידע את הטבע באמצעות הכלים הללו? טוב שאתה שואל אותי שאלה אישית שאני שמח לענות עליה. הלכתי לאוניברסיטה על פי הוראה של אבא, שהיה רב, ואני משפחת רבנים כידוע לך, והלכתי שם, אבא אמר לי, אתה חייב לרכוש השכלה כדי להגן על התורה, ומתרם זה הלכתי לאוניברסיטה. עכשיו עוד פרט אחד מאוד מעניין, בוודאי שהתעניינתי בכל זה, כי אני חונקתי להתעניין בכל העולם כולו,
למה? בגלל התפילה ביום הכיפורים. סיום התפילה בנרילה בכל קהילות ישראל. במה אנחנו מסיימים? בהצהרה, השם הוא האלוהים. ומה זה השם הוא האלוהים? הקדוש ברוך הוא המתייחס לעם ישראל באופן אישי, בהשגחה מיוחדת לעם ישראל ולכל האנושות כמובן בעקבות זה. הוא האלוהים, זה הוא זה שברא את הטבע וכל הקשור בו, ואנחנו אומרים זה אותו אלוהו הבורא, ולכן אנחנו שני הדברים קשורים זה בזה, אנחנו מכירים אותו כמשגיח ואנחנו מכירים אותו כבורא, לכן כל עולמו מעניין אותנו, כי בוודאי עולמו הוא חלק אינטגרלי של מה שדרוש להכיר כדי דווקא להיות אנשים הראויים להיות מונהגים על ידי הקדוש ברוך הוא. בזה מסיימים את המחילה של יום הכיפורים, אנחנו מסרבים. וכאן אם הרמב״ם מדבר, אם אנחנו מתייחסים דווקא לרמב״ם, תשים לב יפה איך הרמב״ם, ואני מציין את זה כחכם ספרדי, מסרב לנתק את העולם הזה מהעולם הרוחני, בניגוד טוטלי לגישה הנוצרית. העולם האינטלקטואלי הרוחני מנותק לגמרי מהמציאות, אצל הרמב״ם הוא כל הזמן בפנים. דוגמה, מונה הרמב״ם כידוע לך במורה הנבוכים 11 מעלות של רוח הקודש. מה היא המעלה הראשונה שהוא מציין? ההשראה שחלה על אדם מישראל כדי להגן על קבוצה מתוך עם ישראל, הוא על דמות מאוד מיוחדת, ואם הרוח הזה של גבורה מעורר את אדם ישראל להגן על חלקים או על היבטים מסוימים מאוד חשובים לעם ישראל, זו מדרגה ראשונה של רוח הקודש. והדוגמה הראשונה שהוא נותן זה כאשר משה רבנו מחסל את המצרי, הוא אומר זו מדרגה ראשונה של רוח הקודש. ואתה מבין שאם ככה אנחנו לא רחוקים מסיירות מיוחדות של עם ישראל, שכאשר מוכנים למסור את עצמם ולסכן את עצמם כדי להגן על עם ישראל, הם מתקרבים למדרגה ראשונה זו של רוח הקודש. אבל זה בתוך העולם שלנו, אין אנטיתזה יותר גדולה לכל התפיסה הנוצרית הגלותית האומללה הזאת, שאומרת אם אני חוטף מכה אני צריך להושיט את הלחי השני, הפוך, אני צריך להוריד את שני הלחיים של השני, וככה אני מקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. איפה יש לך פילוסוף שיגיד לך דבר כזה? זה הפוסק הלכה שנמצא מאחורי זה, והצאצא של דוד המלך, כי הוא כידוע הרמב״ם צאצא של רבי יהודה הנשיא, שהוא עצמו צאצא של דוד המלך, ולכן הם אנשי רוח ואנשי מלחמה ביחד, וזו חטיבה אחת. ומי האיש השנוי ביותר על הנצרות? דוד המלך. למה? הוא איש מלחמה, לא איש שלום, הוא איש מלחמה. כי בשבילנו השלום זה הניצחון על הרע, זה לא התפשרות עם הרע, זה ניצחון על הרע, התמודדות איתו. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, הזדמן לי לפני הרבה שנים לכתוב מאמר שהרשיתי לעצמי להסתייג מדברי הרב קוק בנקודה אחת, דווקא בהתייחסותו לפילוסופיית הרמב״ם. כידוע בחלק השלישי של המורה הנבוכים הרוב מוקדש להסבר של המצוות, למה זה ככה בין היתר. והרמב״ם קובע שמה שכל התורה כולה היא באה להיאבק נגד האליליות וכדומה, ולכן הוא מסביר כמעט כל המצוות כולם על פי זה. הרב קוק אומר לכאורה בצדק, לכאורה או לא לכאורה, הוא אומר בצדק שיש פה משהו מאוד חשוב מבחינה חינוכית וערכית, אבל הוא יותר שייך לעבר, כיוון שהאליליות כבר לא כל כך קיימת, אז זה פחות נוגע לנו, ולכן צריך גם לתת הסברים נוספים, בלי לשלול חס ושלום את מה שאמר הרמב״ם, אבל הסברים נוספים שמראים שהתורה גם נדרשת ומתבקשת גם כשהאליליות נמחקה כלי. ולכן הוא ראה בעמדת הרמב״ם משהו קצת חסר. אני הוכחתי שעם כל הכבוד העצום שאני רוכש לרב קוק ואני מלמד אותו עשרות בשנים ומכבד אותו ואנחנו לא מגיעים לקרסוליו, לא מתיימר שום דבר, הראיתי שהרמב״ם צודק יותר ממנו. במה לדעתי היה לא מדויק בדברי הרב קוק? שהוא לא הבחין שהרמב״ם
במלחמתו נגד האליליות, לוחם גם נגד האתאיזם המודרני, כי אין אליליות יותר גרועה מאתאיזם. ולכן כאשר הוא נאבק נגד האליליות, זה המאבק ממשיך היום שהחילון הולך ופוצה בכל העולם כולו, מתפשט והורס כל לימודה, אז הרמב״ם צודק. והבאתי הוכחה לדבר הזה משני אנשים, דווקא מלוי שטראוס, האנתרופולוג המפורסם, פילוסוף ואנתרופולוג, עם הסטרוקטורליזם שלו, וגם פילוסוף ומדרן גדול, רוני תום, שהיה מתמטיקאי דגול ופילוסוף גדול, הוא נולד ב-1923, נפטר ב-2002, צרפתי, איש גדול, שלא מהסס להגיד שהוא מרדיף את הגישה האלילית על פני הגישה המונותאיסטית יהודית. למה? כי הגישה האלילית היא מציגה עולם יותר אמיתי, איפה שאנחנו רואים כל הזמן ההתמודדויות של היבטים מסוימים מול היבטים אחרים, והמאבקים האלו בונים ומעצבים ומבררים יותר מהכל, ולכן לא מאסס איזה אדם מסכיל מהשורה הראשונה בעולם המודרני להעדיף אליליות על פני המונותאיזם היהודו נוצרי כפי שהוא קרא. ואני הראיתי לו שהוא טעה לך, שפה השגיאה. לוי שטראוס אומר דברים דומים כאשר הוא לוחם נגד ההרס של התרבויות העתיקות על ידי הנצרות וכל העולם המערבי, ולכן הם לא הבינו בכלל כל הפילוסופים האלו, לוי שטראוס ועוד, לא הבינו בכלל איך היהדות והתורה נתנה תשובה לדבר הזה כבר בזמנה. צריך רק לומר שלוי שטראוס, על פי שמו, אנחנו יודעים, יהודי מרתק. שמע, יש לי שלל שאלות שאנחנו לא נעסוק בהן היום. אני רוצה להעלות אותם לתועלת הזיכרון המשותף שלנו. אחד, מהפעם הקודמת שאלינו רק את סוגיית השכר בעונש, לא נספיק על פי זמננו לעסוק בסוגיה הזו, אבל זה יהיה בשיחתנו הבאה, אם תורות ואם תסכים. יש לי עוד שאלה מרתקת, בעיניי, אותי מרתקת. אני רוצה בעזרתך ובאמצעותך להתבונן במשפט הבא. התפילה שכל יהודי פותח את בוקרו, חוץ ממודה אני, מה טובו אוהליך יעקב. או שהוא אפילו פעם שרו את זה ברדיו כל בוקר, בכל ישראל, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה. מה טובו אוהליך, ככה שרו כל בוקר, כך נפתחו השידורים בבוקר. בסופו של דבר, טקסט שאותו אומר גוי. גוי לכל דבר, אפילו שהיה לו רוח הקודש, בלעם, ואנחנו גם מכירים את הגרסה. אתה מסתבך אל עזר. אבל אני יודע שאני מסתבך. אתה מסתבך. בסדר, אבל את זה אני רוצה את הסיבוכת הזו להעביר לפעם הבאה, בסדר? טוב, ברשותך, פשוט כי אין לנו זמן, שכר ועונש, זה, וגם עוד נקודה שרשמתי לעצמי, בסדר. אני ברשותך רוצה לנעול את שיחתנו זו עם הכותרת שהופיעה בתחילת השיחה. שמה... היחס לרפורמים. כן, אני אבל רוצה לשאול את שמה הרמב״ם... שנייה, שמה ואולי... אתה לא יודע כמה זה... טוב, בבקשה, תמשיך. אתה לא יודע כמה זה מתקשר עם מה שדיברנו על הרמב״ם, לדעתי. כן, לפחות לדעתי. ואגיד איך, מה עושה הרמב״ם? הוא נמצא בתקופה שחלק נכבד ממצוות התורה נראות לאנשים מיושנים. נכון. ולא צריך. והרמב״ם נאבק, זאת אומרת הוא נאבק נגד איזה מגמה רפורמית. עוד פעם. רגע, רגע, רק שנייה, הרב זיני. אני רוצה לחדד את דבריך. כי בדור הבא אחרי הרמב״ם, עוד בימיו, לקחו את דבריו והשתמשו בהם על מנת להגיד, רגע, אני מספיק שאני מאמין באופן רוחני מעמיק, ואני כבר לא צריך לשמור את המצוות שנועדו לאנשים הפשוטים בעם. תמשיך מהנקודה הזאת, כן. עכשיו אמר לך ככה. לוינס כתב מאמר מאוד חשוב, שכינה אותו האקטואליה של הרמב״ם. ובמאמר הזה הוא אומר שהרמב״ם הראה איך כל האליליות זה סירוב לצאת מהעולם הזה, מהמציאות המטריאליסטית. ולכן זה מתקשר עם מושגי אמונה. פירושו של דבר בן אדם מאמין הוא בן אדם שיודע לצאת מהמסגרת המוגבלת של העולם הזה. ואני כאיש מחקר, לשעבר לפחות, אני... עדיין בתחומים אחרים, יש מתמטיקה לשעבר. אז אני רוצה להגיד דבר אחד.
איש, יכול להיות איש מדע, אם איננו מאמין. דווקא סירוב להאמין זה סתימת הגולל על המדע. מדוע? כי כל התקדמות במדע זה פשוט ביקורת על הידוע לנו היום, וליכולת להראות שהאמת היא הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מקיפה, בכל מקרה שונה ממה שמקובל היום. זאת אומרת, אי הנעלות על הנתון ועל המקובל היום. ולכן הרמב״ם, כשהרמב״ם אומר שיש מאבק פה וצריך להיאבק נגד האליליות הזאת הקובעת את הכל, כפי שלוינס אומר, אז הוא מזמין אותנו דווקא לראייה, שהיא מצד אחד אמונית, מצד שני רציונלית אמיתית. אינני יודע אם זה היה ביחד איתך, פעם אחת הקשיתי ללייבוביץ', אמרתי לו, פרופסור לייבוביץ', תגיד לי מה זה דבר רציונלי? הוא לא השיב לי, כי הוא היה מספיק חכם כדי להבין שזו בעיה קשה. הרציונליות סותרת את עצמה כל הזמן, והרמב״ם דווקא במורה הנבוכים, כאשר הוא מבסס בדורו, על פי כל הידוע בדורו, את התורה, הוא מראה את ההיבט הנכון של רציונליות, שמסוגלת לאשש לפחות באופן חלקי, או לפחות לרתחתה, את מה שידוע לנו. העולם יתפתח, יתרחב, אז יהיה צורך בעבודה נוספת, בהרחבה של הרציונליות והתמודדות. הרפורמה היא לא מסוגלת להבין את זה. היא חושבת שמה שקובע זה האדם למטה. היא מחזירה את האדם לעולם הזה, לחיות על פי הנתונים של העולם הזה, במקום להגיד תתנסה קצת מעל זה, ותבין שמה שקיבלנו כציווי אלא היא מזמין לצאת אותנו מחוץ לזמן ולמקום, אבל אנחנו כבר מגיעים לתורת היחסות, זה עוד סיפור בפני עצמו, שהרמב״ם דן בו לא מעט בספרו. אנחנו צריכים לדעת שהאמת המוחלטת היא מעבר לזמן ולמקום, והרפורמה רוצה לשרבד אותנו לזמן ולמקום, ההפך הגמור מהתורה. זו תגובתי. מה, אני בכל זאת, אני תן לי להתרכז רגע, אני דהרתי בעקבותיך. שמע, אחד, כיוון שהזכרת את תורת היחסות, אז אני מבקש את רשותך בשיחה הבאה, כי את הבאה תכננו כבר, אז רצוני לקחת את תורת הקוונטים, לקחת היבט אחד בתוכה, אני אומר בצניעות, ככל שאני יודע אותה, ועוד יותר בצניעות ככל שאני מבין אותה, באמצעותך אולי טיפה אסיגנה עוד קצת לתוך שכלי, ואולי גם אחרים, ולבחון סוגיה כבדה מאוד במתח בין תורת הקוונטים לתורת האמונה, תורת האמונה בכללותה, כי אם אין חשיבות אולי למקום... אולי בהשלמה? מה אתה אומר? אולי בהשלמה ולא במתח? יכול להיות. בשלב זה אני במתח, ועד רבה, השלימנינה. אני לא אכנס עכשיו לתוך זה, כי אחרת נתחיל עכשיו שיחה ארוכה. הבקשך שבזה אנחנו נדון. אגב, מה שהזכרת את תורת היחסות, ואתה אמרת שהרמב״ם כבר שם את האצבע על תורת היחסות, אני מת לשמוע את זה, כי אני אגמול לך במחשבותיי על אודות היחסיות של היחס היהודי, אלא זמן עוד מהלכה קדומה ביותר. אבל כל זה נשאיר לשיחה ההיא, ואין לי אלא להגיד לך, הרב, הפרופסור, רבי ומורי, אליהו זיני, תודה רבה לך. לגבי השאלה, איפה ליבוביץ' אמר את זה, אני אגיד לך, אני חושב שאני זוכר נכון, הוא אמר את זה בכנס שהייתי ילד שהשתתף. בשמרת? לא, בשמרת? הוא אמר את זה באוניברסיטת חיפה. אתה זוכר, היו שני כנסים. יכול להיות. אחד חיפה, אחד שומרת. כן. זה היה בחיפה לדעתי. לא, היה גם בטכניון עוד שניים שלא היית אתה. לא, אני מדבר רק על הכנסים שאני הייתי. שלא הייתי, אינני כן, לא. יודע. אוקיי. הרב הפרופסור אליהו זיני, שתרבנה מבחינתי שיחותינו כהנה וכהנה. תודה רבה לך, עשינו וחד מסע. תודה גם לכם, תודה. חן חן, שלום לך, ביי ביי לכם גבירותיי ורבותיי, ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.